בעזרת השם. בסייעתא דשמיא, פרשת השבוע, פרשת פיקודי, מכינים את עצמנו לפורים, היום ראש חודש אדר, כשנכנס אדר, מרבים בשמחה, מזל דגים, חודש אדר. בסייעתא דשמיא גם נתבונן דברים נפלאים בפרשה שלנו, נתבונן דברים נפלאים בהכנה לחודש אדר, בהכנה לפורים, מחיית עמלק, מהו עמלק, מיהו עמלק, בעזרת השם בר בסייעתא דשמיא. רבי נתן, בליקוטי הלכות, בהלכות ברכות השחר, מסביר על הפרשה שלנו, מה שרשי כותב בתחילת הפרשה, אלה פקודי המשכן, משכן. רשי כותב, יש לנו פעמיים משכן, משכן בבניינו ומשכן בחורבנו. מסביר לנו רבי נתן, זה בא להורות לנו לדורות. הרי ידוע שהמשכן היו מפרקים אותו, מבונים אותו, מפרקים אותו, מבונים אותו, ככה בכל 42 מסעות שהלכו במדבר. בא להגיד לנו, הרי משכן בבניינו, משכן בחורבנו, שאפילו כאשר המשכן חרב בעוונותינו הרבים, כמו שהיום, עדיין אין לנו בית מקדש, אנחנו מחכים בכל יום שיבנה בית מקדש, אפילו אחי, אם אנחנו נהיה מחוברים ומקושרים לצדיק האמת, כמו שידוע, כמו שרבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, בתורה רשפ"ב, תורה שנקראת הזמרה, שבכוח הצדיקים רבנו כותב, כדי בעצם כך אפשר לבוא לבנות את המשכן, אז כאשר אנחנו מקושרים לצדיקים, אפילו אם המשכן נמצא בחורבנו כמו שהיום, אפילו אחי, יהיה לנו בחינה של בית המקדש. עדיין אנחנו קשורים לבית המקדש. כי הכל זה תלוי בעניין של הדעת. כמה שבעצם אדם יש לו יותר דעת, מה שידוע, שכתוב שכל מי שיש בו דעה, כאילו נבנה בית המקדש בימיו. וזה קשור בעצם לעניין של משכן בבניינו, משכן בחורבנו. כתוב בפסוק, בסוף הפרשה שלנו, כי ענן אדוני על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל לכל מסעם. אמרו צדיקים שהפסוק הזה הוא בא לרמז לנו עבודת השם גדולה מאוד. זאת אומרת, אדם לפעמים אומר אני רוצה לעבוד את השם יתברך כאשר הכל בבחינת אור, בבחינת יומם, מאיר הכל כמו שצריך. אבל מה קורה איתי? תמיד יש עליי ענן וערפל, כי ענן השם על המשכן יומם. כלומר יש לנו בעצם תמיד עננים, ערפל, קושי וכו'. מה אומר לנו השם יתברך? כי ענן השם על המשכן, כשנדמה לך שיש עננים שמחשיכים ומסתירים לך את האור, תדע לך שבאמת זה יום. זה לא חושך, זה יום. אבל כאשר יש לנו בהמשך ואש תהיה בו, כאשר יש לך אש, אתה חושב שאתה בוער, אתה חושב שאתה נמצא למעלה, אתה מתעלה ומתגדל, תדע לך שזה לילה. וזה בכל מסעיהם של עם ישראל. ככה זה. תמיד שתדע לך שכשיש חושך ויש לך קושי ואתה מתגבר על עבודת השם יתברך, תדע לך שזה יום, אדרבה. אנחנו, עבודת השם יתברך, כמו שאמרנו, נתבונן בחודש שלנו, שזה חודש אדר, שכידוע המזל של חודש אדר הוא מזל דגים, ויש מדרש שהובא שכאשר המן הרשע הפיל את הפור על חודש אדר, הוא אמר, יופי, חודש אדר, מזלו דגים, המן הרשע שמח בלב שלו. ומה אמר? כמו שהדגים נבלהים, כך, חף שלום, עם ישראל, יבלעו אצלו. חף שלום, יצא בת קול ואמרה לו, רשע, הדגים שאתה אמרת, פעמים בולעים ופעמים נבלעים. המן הרשע נבלע ושורפים אותו ואת בניו בגיהנום בכל שנה ושנה, כך הובא במדרש. אנחנו מבאר את הדברים כדי להבין לעובדה ולמעשה אלינו. יש לנו להתבונן בתהלוכות של הדגים, איך הדגים הולכים, מי שיסתכל קצת והתבונן בזה. כך אמר רבי מאיר יחיאל מאוסטרובצה, סתם משהו יתבונן בדבר הזה. כאשר נפתח את הבטן של הדג, ונראה בפנים את הדג שנבלע, נראה דבר מאוד מעניין. נראה שהדג שנבלע, הראש שלו בעצם נמצא לצד הזנב, כלומר כאילו הוא נכנס עם הראש לתוך הפה, כלומר הוא נבלע לא בצורה אחורית, לא בלעו אותו בצורה אחורית, אלא בלעו אותו בצורה קדמית. כלומר הוא בא ונכנס לתוך הפה של הדג, מאוד מעניין. ומפה נוכל ללמוד פרק גדול מאוד מבידת הביטחון. שאדם, לפעמים שהוא רודף אחרי מאכלים, רודף אחרי העבודה, רודף אחרי הכסף וכל זה, הוא חושב שזה מה שיבוא אליו, מה פתאום? דווקא דבר שהוא לא רדף אחריו, זה מה שיבוא אליו. מה שרודף זה לא בא אליו, דווקא דבר שלא רדף אחריו, כלומר שזה נגזר בגזירת שמיים, זה מה שיבוא לאדם. כלומר, ההשתדלות לא מביאה את הפרנסה. מה שהביא את הפרנסה, הקדוש ברוך הוא מביא את הפרנסה, זה הרמז. עוד דבר, צריך ללמוד מהדג שהוא ניצוד. דג הקטן, הוא כשהוא שט לו, הוא לא חושב שיבלעו אותו מקדימה. מה הוא חושש? אולי מאחורה, מאיפה שאני לא רואה, משם יבלעו אותי.
מקדימה, אומר, הרי עיניי פקוחות ואני שט לי, ושום דג לא יבוא יבלע אותי. מה קורה בסופו של דבר? דווקא מהמקום שהוא לא חשב, משם מגיעה לו הצרה. וזה בעצם בא להגיד לנו גם כן. לגבי עניין של המן הרשע. המן הרשע, הוא חשב שמי יכול עליי? מי יכול לתפוס אותי? הוא גידלו, החשברוש, מעל כל השרים, הוא כל כך גדול וכל כך נעלה, מי יכול עליו? עשתה בת קול ואמרה לו, תתבונן על הדגים, ותראה שאדרבה, שאין לך שום שמירה ושום הצלחה אם אתה חושב בעצמך משהו. כמו שבעצם אנחנו רואים שדג שרודף, הוא לא משיג את הנרדף. אם לא נגזר עליו מלמעלה, שיבוא, ייכנסו אליו לתוך הפה, לא יעזור לך שום דבר. גם אם אתה תרדוף אחריו, לא יעזור לך שום דבר. בעצם מה יקרה? דווקא מי שצריך להיכנס אליו לתוך הפה, גם אתה לא תוכל לבלוע את עם ישראל. זה דבר אחד. ועוד, כמו שאנחנו התבוננו גם כן. גם כן, בעצם עם ישראל, אין להם מה לחשוש בכלל שאתה תוכל לבוא ולבלוע אותם. כי דווקא בעצם מה שבגזרת המלך, מה שבגזרת הקדוש ברוך הוא, זה מה שיקרה. ואכן, זה מה שקרה. אסתר המלכה הזמינה את צורר היהודים, את המן הרשע, אל המשתה, ואז פתאום עם ישראל מגלים, רגע, עד עכשיו היה לנו אחות בבית המלך, יש לנו מי שידאג לנו, יש לנו קרובה, יש לנו מישהו בפנים, בתוך הממשלה, בתוך הפרלמנט, תעזור לנו. מה הם רואים? שהיא קורטת ברית עם המן הרשע, היא מזמינה את המן הרשע אל המשתה, ויושבים להם יחד, יבוא המלך והמן לשתות, עבר מאוד זה... ופתאום עם ישראל מבינים שדווקא איפה שהם בטחו, הביטחון הזה נפל להם. כמו שאמרנו, הדג הזה שהוא שט לו, הוא חושב, מקדימה אף אחד לא יתפוס אותי. מה קורה בסופו של דבר? הכל נפל להם. וזה הדבר שגרם להם את הישוע. כאשר הם הבינו שאף אחד לא יכול להושיע אותם, רק הקדוש ברוך הוא, זה מה שגרם להם את הישוע. ופה אנחנו נתבונן דבר נפלא מאוד מאוד. אסתר המלכה מזמינה את המן למשתה, ואז ביום הראשון, שואל, מה שאלתך ואינתן לך? ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעז? ואז היא אומרת, שאלתי ובקשתי, אני רוצה שהמלך והמן יבואו גם מחר. יש לי שואל שאלה, מה צריך לדחות את הבקשה למחר? היום, המן נמצא פה, תגידי לו ישר למלך, איש צר ואויב המן הרע הזה, מיד תגידי, מה מחכים למחר? למה צריך לחכות למחר? היום תגידי. אלא התשובה, אסתר ראתה שהמן שמח וטוב לב, ידוע, כמו שכתוב בפסוק, ויצא המן ביום ההוא, שמח וטוב לב. יודעת אסתר המלכה שכאשר אדם שמח אי אפשר עליו. כי כשאדם שמח הוא בעצם ניצול מכל הצרות, כמו שכתוב, כי בשמחה תצאו. בשמחה יוצאים מכל הצרות, כמו שרבנו כותב גם כליקוטי מוהר"ן, רבנו כותב בתורה י' בחלק שני, כי בשמחה תצאו, שעל ידי השמחה יוצאים מכל הגלויות, מכל הצרות. אומרת אסתר המלכה, אם ככה אני לא יכול לתפוס אותו כאשר הוא שמח. אני אחכה עוד יום, שמחר אולי הקדוש ברוך הוא יגלגל שהוא יהיה עצוב, ובכך אני אוכל לבוא ליפול עליו, וככה באמת קרה, כמו שמחרד קרה, שבלילה נדדה שמדנת המלך, והמלך אמר ללכת ולהביא את ספר הזיכרונות, ואז הוא ביקש שירכיבו את מרדכי על הסוס, ואז הוא הגיע אבל וחפוי ראש, הוא הגיע בצער, והגיע אליו משתה בצער, אז יחלה עליו, כאשר הוא בצער אפשר עליו. הדבר הזה מלמד אותנו רמז לדורות, שאם אצל גוי, כאשר גוי הוא בצער, בעצבות, אפשר לשלוט עליו. כל שכן וכל שכן אצל יהודי. ואם גוי כאשר הוא שמח אי אפשר לשלוט עליו, כל שכן וכל שכן אצל יהודי, כאשר הוא שמח אף אחד לא יכול לשלוט עליו. כאשר אדם שמח, הוא קרוב לקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יכול לשלוט עליו. גם ככה מסביר התפארת שלמה, רבי שלמה כהן מרדומסק, הוא מסביר את זה ברמזים שלו של פורים, בתפארת שלמה, הוא מסביר את הוויכוח שהיה עם מרדכי ואסתר המלכה. אסתר הידוע המלכה, כידוע, היא רואה את מרדכי יושב בשער המלך בלבוש שק, ואז היא שולחת לו בגדים. שואלת תפארת שלמה, מה, חסר לו בגדים? הרי אדרבה, מרדכי יושב שם, היא יודעת טוב מאוד מאוד על מה הוא יושב שם, על הצרה שהיא סיפרה לו, היא בעצמה סיפרה שבעצם אנחנו נמצאים בצרה גדולה מאוד מאוד. אז מה קרה? מה היא עכשיו שולחת לו בגדים? לבוא ולהגיד לו שיוריד את צרכו וצהליתו? מסביר לתפארת שלמה, שאסתר המלכה רוצה לבוא לומר לו, תדע לך, שזה לא זו הדרך להינצל מיד שונאי ישראל. הדרך להינצל מיד שונאי ישראל זה דווקא על ידי שירות ותשבחות ועל ידי השמחה, דווקא על ידי כך אפשר להינצל משונאי ישראל. וזה נפלא ביותר להבין. כמובן שמרדכי היהודי ישיב לה, כמו שמסביר את תפארת שלמה, שכדי להגיע לשמחה צריך קודם כל את היראה, ולכן הוא עשה את זה בצורה כזאת, וזה היה ויכוח. אבל בכל אופן אנחנו רואים שהם הבינו שהישועה יכולה להיבצע דווקא על ידי שאדם שהוא שמח והוא מודה לקדוש ברוך הוא, בזה אפשר.
רבני יהוידע, בגמרא במגילה דף ט"ז, רבנו הבן איש חי בספרו בני יהוידע, מסביר דבר נפלא מאוד מאוד. המן הרשע מגיע כדי לאסוף את מרדכי. הוא רואה את מרדכי נמצא בתפילה, כמו שהגמרא מספרת שם. חיכה המן הרשע עד שמרדכי יסיים את תפילתו. אומר רבני יהוידע, למה צריך לחכות לו? מה, אתה גוי, אכפת לך אם הוא מתפלל או לא מתפלל, אתה בא בציווי המלך, תפריע לו גם באמצע התפילה. אומר רבני יהוידע, המן הרשע ידע שכאשר אדם מתפלל מתוך צער ועצבות, התפילה הזאת היא לא יכולה לעשות הרבה. לכן, הוא רואה את מרדכי מתפלל מתוך בכי, אומר, אני לא אפריע לו. אם אני אפריע לו, הוא יתחיל את התפילה מחדש, ואז מה יקרה פה? יכול להיות שעכשיו הוא ישמח והתפילה תתקבל. לכן אני אעדיף שהוא יסיים את התפילה הזאת מתוך עצבות, והתפילה הזאת לא תתקבל. רואים פה דבר נפלא מאוד מאוד, שאפילו המן הרשע מבין שמתוך עצבות אי אפשר שהתפילה תתקבל. דווקא כאשר אדם נמצא בתוך שמחה גדולה מאוד מאוד. וזה כמובן, רבותיי היקרים, גם קשור לחינוך הילדים, וזה קשור לכל ההנחלה של התורה הקדושה של רב לתלמידיו, שידוע, כך כתוב בספרים הקדושים, המנורת המאור, מהרי אבואר מביא את זה בספרו מנורת המאור, הוא מביא שהדרך הנכונה לחנך את הילדים שילכו בדרך השם יתברך, הוא דווקא על ידי שאדם עושה אותה בשמחה, עושה את המצוות בשמחה ובחשק, על ידי זה גם הבנים ירצו להידמות לאבא שלהם. על ידי זה הבנים ירצו גם כן ללכת בדרכי אביהם. אבל אם חב שלום, הוא הולך בפנים זועפות ובצער, אז הילדים לא ירצו להידמות אחריהם. וראינו את זה הרבה מקרים, שכאשר אנשים הנחילו את התורה מתוך עצבות, מתוך קפדות, מתוך צער, התורה הזאת לא עברה בירושה. מתי התורה עוברת בירושה? כאשר היא באה מתוך שמחה. רואים אבא שמח, רואים הורים שמחים, רואים את כולם שמחים. התורה עוברת בהנחלה בצורה כזאת. זה בעצם כמו שתתוב הפסוק, נחלתי את דבותיך לעולם, כי ססון ליבי המה. כלומר, איך אתה יכול להנחיל את העדויות, את המצוות של הקדוש ברוך הוא, נחלתי את דבותיך, על ידי כי ססון ליבי המה. כלומר, אם המצוות נמצאים אצלך בתוך שמחה, ססון ליבי המה, אתה תוכל להעביר את זה הלאה. ואם המצוות נמצאים אצלך בתוך צער, לא תוכל להעביר את זה הלאה. אין זה המשכיות, זה נעצר פה. וזה אפשר גם כן להסביר את הגמרא, במסכת חגיגה, בדף ט"ו עמוד שני, הגמרא אומרת, אם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה יבקשו מפיו. לכאורה יש לשאול שאלה, אנחנו יש לנו הבחנה אם הרב שלנו הוא מלאך או לא? איך תוכל לדעת? הרי אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב, אי אפשר. רבנו הקדוש אמר פעם לתלמידים שלו, שיש כאלו שהם פעם נראים מלאך, פעם נראים גלח. מה זה גלח? גלח ביידיש זה כומר. אדם אולי יכול להבחין בעצם לצורך מה זה כומר. הוא לא יכול לדעת מה זה מלאך. מלאך, איך אפשר לדעת? מלאך זה דבר שמימי, יכול להיות שאדם כלפי חוץ נראה צדיק ונראה קדוש, ו... הוא בתוך תוכו כולו לא רקוב. איך תוכל לדעת באמת שהרב שלך הוא באמת דומה למלאך השם צבקות? אם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה יבקשו מפיו. מסבירים הספרים הקדושים, מה הדרך כמה של מלאכים? מה עושים המלאכים כל היום? מהללים ושרים ומשבחים לקדוש ברוך הוא. אם הרב שלך דומה למלאך השם צבקות, שהוא שמח ושר ומהלל לקדוש ברוך הוא, תורה יבקשו מפיו. זה נקרא שהוא דומה למלאך. ואם לאו, כאשר הרב שלך בעצם הוא נראה כל כולו עצבות, וקפידות וכו', אל תבקש ממנו תורה מפיו. אין המשך לתורה כזאת. תורה כאשר היא באה מתוך עצמות, מתוך צער, מתוך קפדה, זה לא בא. זה לא יכול להעביר הלאה. וזה הכוונה אם הרב דומה למלאכה של צבקות, תורה יבקשו מפיו, כאשר אדם רואה את הרב, את הרב שלו שמח. וזה, אנחנו נוכל לבוא ללמוד הסבר נפלא. כתוב בגמרא, במסכת מגילה בדף זין, שאסתר המלכה שולחת לחכמים, היא אומרת, כתבוני לדורות. מה פירוש כתבוני לדורות? מה, היא רוצה לעשות לעצמה כבוד ויקר? ושם ותהילה, כתבו לי לדורות שידעו פעם מי זאת הייתה אסתר. מאוד מפליא, איך אפשר? אלא מה? אסתר המלכה רוצה להסביר הסבר נפלא לכל הדורות כולם, שדווקא היא הייתה בשפל המצב, היא הייתה יתומה מאביהם, והיא לכאורה בדרך הטבע, מי היה מסתכל עליה בכלל? דווקא על ידה נעשה ישועה לעם ישראל, כאשר הייתה יתומה, כך כותב המדרש באסתר רבה, המדרש במדרש רבה, אסתר כותב, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם בכיתם ואמרתם יתומים היינו ואין אב, חייכם, אף הגואל שאני עתיד להעמיד לכם במדי, שזאת אסתר כידוע, לא יהיה לו אב ההם. הדאו דכתיב כי אין לאב ההם, דווקא האדם שאין לו אב ההם, הוא יכול להעביר הלאה, והוא יכול להנחיל הלאה. וזה מה שאסתר אומרת, כתבוני לדורות, לדורות תנחילו לעם ישראל ותדעו לכם, שדווקא האדם שהוא כביכול נראה לכם, הכי נמצא למטה, והכי כביכול הוא לא יוצלח, הוא יכול לעלות ולהתעלות, ויכול להתעלות הרבה יותר מאשר אדם אחר. וזה נפלא ביותר. אנחנו לכן, הגמרא אומרת, כתוב במסכת בשבת בדף פ"ח, הגמרא אומרת לנו שאת התורה קיבלנו אותה מתוך כפייה. איך כתוב? ידוע שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית, אמרנו אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם.
אומרת הגמרא שם, אמר רבה, הדר קיבלוה בימי אחשוורוש, דכתיב קיימו וקיבלו היהודים. כלומר, קיבלנו את התורה מתוך שמחה, מתוך אהבת הנס, כמו שנתבונן בהמשך. וחז"ל שם דקדקו, קיימו וקיבלו כבר. למה כתוב הגמרא שבעצם הדר קיבלוה בימי אחשוורוש? הייתי צריך להגיד, הדר קיבלוה בימי מרדכי ואסתר. מה רציתי לך בימי אחשוורוש? אלא מה רציתי להגיד לנו? רציתי להגיד לנו דווקא על חשיבות ההתחזקות בזמן הקושי, בימי אחשוורוש, שעדיין היה לנו קושי וצער, דווקא בימי אחשוורוש זכינו לקבל את התורה מהאהבה. כשאתם מקבלים את התורה מהאהבה דווקא מתוך קושי, מתוך צער, התורה הזאת היא נחקקת, אבל כמובן מתוך שמחה, כמו שאמרנו. וזה אנחנו באמת נתבונן. עכשיו אנחנו רוצים להתבונן באמת בעניין הזה, של החג הנפלא הזה, שהולך ומתקרב אלינו בעוד שבועיים מהיום, שזה חג פורים. כולם אומרים, לא כל יום פורים, זה סוג של פתגם שאנשים נוהגים לומר. לא יום כל יום פורים. אבל באמת אנחנו צריכים לדעת שכפשוטו לא כל יום פורים. ופורים הוא יום גדול מאוד מאוד, כמו שבעזרת השם נסביר, גם בשבוע הזה וגם בשבוע הבא, נדבר על ימי הפורים. וכדאי כבר על כל אדם שיש לו קצת מוח בקודקודו, אם רוצה להרוויח את הימים האלו, שימי פורים שהם ימים גבוהים וגדולים מאוד מאוד, כמו שנסביר עליהם, שכדאי מי עכשיו כבר, שיכין את עצמו בהכנה דרבה, ויעשה בהתבודדות, ריבונו של עולם, עתימי ניתן פורים, ראשון תעזור לי, שנזכה באמת לקחת את האור של פורים, זה אור גדול כל כך. פעם היה רבי נתן מברסלב ראה, אדם שדואג מאיפה ללכת להשיג כספים לצורך פסח, אז הוא אמר לו, מה אתה דואג? הוא אומר לו, אני דואג מאיכן אני אקח מצרכים לפסח, וכל מיני דברים לפסח. אמר לו רבי נתן, אתה דואג מאיכן לקחת דברים לפסח, ואני שואל את עצמי, מאיכן ניקח את הפסח בעצמו? וגם אנחנו שואלים את עצמנו, מאיכן ניקח את הפורים בעצמו? איך לוקחים את הפורים בעצמו? בכוח התפילה. קודם כל, רבותיי היקרים, מי עכשיו, שאנחנו נמצאים שבועיים עד פורים, להכין את עצמנו, בכל יום להתפלל, ראשון מתימני טעם פורים, ראשון תעזור, שאני אקח את הימים של הפורים האלו, לנצל אותם לקדושה ולטהרה, כמו שצריך, שנסביר בזאת שנברך את המעלה הגדולה שיש בימים האלו, שהאמת צריך לעשות זה, כמה שיעורים, לא רק שתי שיעורים, כמה שיעורים לעשות על ימי הפורים בעצמם, שזה כל כך הרבה המעלות, אנחנו נתבונן, בעזרת השם, בכמה וכמה עניינים בימי הפורים האלו, כדי ברוך הוא יזכה אותנו. באמת, אצל חסידי ברסלב, אנחנו כבר נוהגים 40 יום לפני שהגיע הפורים, כבר לדבר ולבקש מהקדוש ברוך הוא, הצילני מקליפת המן המנק וזכני קדושת מרדכי ואסתר. אנחנו מתפללים על זה כבר הרבה לפני. אבל גם מי שלא יתפלל מלפני 40 יום, יכול מעכשיו להתחיל את התפילה הזאת. ואנחנו נתבונן. כתוב בירושלמי, במגילה, ירושלמי כותב, לעתיד לבוא, כל ספרי הנביאים יהיו בטלים, וימי הפורים לא יהיו בטלים, שנאמר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יאסוף מזרם, כך כתוב בירושלמי במסכת מגילה. המדרש גם כן מביא את זה, שכל המועדים יהיו בטלים, כך כתוב במדרש משלי, פרק ת', כל המועדים יהיו בטלים, וימי הפורים לא יהיו נבטלים מעולם, שנאמר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך הימים, מתוך היהודים, וזכרם לא יאסוף מזרם. כך כתוב. באמת מתבוננים ושואלים הצדיקים, כתוב את זה בליקוטי הלכות, בהלכות תשעה באב, בהלכה ד', רבי נתן שואל שאלה, אומר, מה כל הרעש הגדול הזה שהפליגו רבותינו זוכרם וברכה כל כך בתוקף הנס של פורים? מה קרה? לכאורה, אם היינו מתבוננים קצת, היינו רואים מה קרה שם. היה איזה מלך אחד, רב עם אשתו, הרג אותה, אחרי שהרג אותה חיפש אישה, במקרה מצא אישה יהודיה, לקח אותה, ובמקרה והיה לו איזה שר אחד שרצה להרוג את היהודים, והיא אמרה, הוא רוצה להרוג אותנו, והוא התאפר. לכאורה, סיפור פשוט. כן, חף שלום. צריך לדעת, רבותיי יקרים, שדווקא זה שהסיפור נראה פשוט, הוא בכלל בכלל לא פשוט. לכאורה, בנס של פורים לא היה שום שינוי הטבע. אז מה אנחנו כך אומרים? הנס של פורים זה לדורי דורות, ולא יהיה שינוי, ולא יהיה... מה? צריך להבין טוב, מה כל כך? מה השתנה כל כך בנס של פורים? מסביר לנו רבי נתן בעריכות, הסבר נפלא מאוד מאוד, שכל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, והיו ניסים, היו הרבה ניסים, היה נס חנוכה, היה אחרי פורים, היו הרבה ניסים, מי שהסתכל על בית ראשון, סנחריב, מגיע עם כל כך הרבה מיליונים של חיילים, מגיע בעצם, בלילה אחד מגיע מלאכים, הורגים את כולם, וכל כך הרבה יהושע בן נון ניצח 31 מלאכים, וניסים ונפלאות היה בכל דור, סיסרא, וכולי וכולי, כל הניסים שאנחנו עברנו מאז היותנו לעם ועד היום הזה, ולא אומרים את זה. למה דווקא בנס של פורים השתנה? אלא מה? בכל אותם הניסים שהיה בהם שינוי הטבע, הם היו לפי שעה.
אחרי שעם ישראל ראו את הנס, מיד שכחו את הנס. כל אחד הלך לביתו, הלך לאוהלו, המשיך באורח חיים רגיל. כלומר, לא לקח את זה משהו לפנימה. לקח את זה והתקדם הלאה. את הנס של פורים שונה שעם ישראל הפנימו. עם ישראל כל אחד ואחד עשה עם זה משהו. כלומר, שמעו על הנס של פורים, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל נזרם, מאהבת הנס, מקבלים עליהם את התורה מחדש, עושים פה פעולות. לא סתם, יש לנו ניסים וממשיכים הלאה. בכל דור ודור, בכל בדור שלנו, כל כך הרבה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו, כל כך הרבה ניסים ונפלאות, בכל שנייה ובכל רגע. בכל רגע ורגע אנחנו עדים לניסים יום-יום, אנחנו נמצאים כבשה קטנה בין 70 זאבים, כל העולם כולו רוצה לטרוף אותנו. כל העולם כולו, כולם, מבית ומחוץ, כולם רוצים לטרוף אותנו, והקדוש ברוך הוא שומר עלינו, בשמירה מעליה, בעינה פקיחה, כל כך בורא עולם שומר עלינו, אי אפשר להבין. באמת, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו ניסים ונפלאות. מה, אבל מה היה שונה בנס של פורים? בנס של פורים, עם ישראל עשו עם זה משהו. אמרו, מקבלים את התורה מחדש, מתחילים התחלה חדשה. רבנו הקדוש אומר שכל ההתחלות מפורים עושים פה פעולות נפלאות. וזה הנס הגדול של פורים, מה שלא היה. כתוב, הגמרא ביומה, מביאה, דף כ"ט, הגמרא אומרת, אמר רב אסי, למה נמשלה אסתר לשחר? ידוע שאנחנו קוראים את פרק למנצח על הילד השחר, פרק כ"ב בתהילים, אנחנו קוראים את זה ביום פורים, גם תענית אסתר. למה נמשלה אסתר לשחר? אומר, כמו שהשחר, כלומר, עלות השחר זה סוף הלילה. גם אסתר זה סוף כל הניסים, כך כתוב בגמרא. דבר הזה צריך לבוא להתבונן. מה זאת אומרת אסתר סוף כל הניסים? מה, לא היו ניסים מאז אסתר ועד היום? כמה ניסים היו? כמה נפלאות היו? נס חנוכה היה אחרי פורים, ועוד ניסים ונפלאות בכל דור ודור. זה צריך לבוא להבין. דבר שני צריך להתבונן. למה באמת? מה היה העניין של קבלת התורה הקדושה? כמו שהזכרנו מקודם, הפסוק והתייצבו בתחתית ההר, כלומר אומרת לנו מסכת שבת בדף פ"ח, שאמר הקדוש ברוך הוא כפה עליהם את ההר כגיגית, אמר להם, אתם מקבלים את התורה מוטה, ואם לאו שם תהיה קבורתכם, וידוע, אמר לנו רב אחא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא. מה הפירוש מודעה רבה לאורייתא? כלומר, אם הקדוש ברוך הוא יזמין אותנו לדין, יגיד לנו, תשמעו, אתם מוזמנים לדין בעולם הבא, נוכל להגיד לו, תשמע בעולם, קיבלנו את התורה מתוך כפייה, ולכן אנחנו אנוסים, אנוסים פטורים. אבל התירוץ הזה תקף עד מתי? אמר רבא, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי אחשוורוש, קיבלנו את התורה בחדש בימי אחשוורוש, לכתיב קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו. כלומר, התירוץ של רב אחא בר יעקב, שאנחנו יכולים להגיד מודעה רבה לאורייתא, זה עד פורים. מי אחרי פורים, נגמר. אין, כבר יותר, אי אפשר להגיד את התירוץ הזה יותר. מאהבת הנס. כלומר, קיבלנו את התורה הקדושה מתוך אהבת הנס. צריך לבוא להבין. מה קבלת התורה הקדושה כל כך היה? היה מאות אלפי ניסים, חוץ מזה. דווקא פה בעצם קיבלנו את התורה הקדושה מתוך אהבת הנס, צריך לבוא להתבונן מה היה בדווקא בפורים, מה שלא היה בניסים אחרים, בעזרת השם יתברך, להתבונן ונבין את זה. המדרש מביא באסתר רבה, בפרק ח', על כך שאסתר המלכה קורא לאתך. ידוע מי זה אתך, יש שתי גרסאות, מה אומרת לנו, יש אומרים שאתך זה דניאל. היא קוראת לו על אתך, והיא אומרת לו, לך תבדוק מה זה, ועל מה זה? כלומר, מה הסיפור שמרדכי יושב לו עם לבוש של סק בפתח המלך? ואז, מה זה ועל מה זה? אז זה אומר לה כזה דבר. לך אמור לו, בימיהם של ישראל לא באו לצרה כזאת. ככה בעצם היא אומרת. זה הכוונה, התח שחתך את הדברים. מה זה, מה היה שם? שמה כפרו ישראל בזה אלי וענווהו? שמה כפרו בלוחות, הכתיב בהם מזה ומזה הם כתובים? אמר לו מרדכי, כתוב, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו. מרדכי היהודי אומר לאתך, לך תגיד לה את כל אשר קראו. מה זה אשר קראו? אומר המדרש, לך תגיד לה, בן בנו של קראו בא עליכם. הדר הוא לכתיב אשר קראך בדרך. כלומר, הצהצה של קראו, שזה המלן הרשע, שהוא הצהצה של המלאק, הוא בא עליכם. ועל זה צריך לבוא להתבונן. מה הצעצה של קראו? מה צריך לדעת בעצם שהוא צעצה של קראו? מה רצה בו להגיד? זה מביא את זה לספר מתוק האור של הרב לוינשטיין, בספרו פורים. צריך לדעת מה אכפת לנו, מה המוצא של המן הרשע. התבונן עוד דבר. הגמרא, מסכת מגילה בדף י' ב' אומרת, שהתלמידים של רבי שמעון בר יוחאי שאלו אותו שאלה. שאלו אותם בדף של רבי שמעון בר יוחאי, את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נתחייבו ישראל ששונאיהם שבאותו דור כליה? למה? מה קרה? למה שם בחצה לחלות אותם, להשמיד, להרוג, להביד את כל היהודים? אמר להם, אמרו אתם, תגידו לי תשובה אתם. אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. כלומר, אנחנו מבינים, בגלל שנהנו מסעודתו של אותו רשע. כן, צריך לבוא להתבונן. מה בדיוק
נקרא, נהנו מסעודתו של אותו רשע, שעל כך מגיע להם כליה. צריך לבוא להבין. ידוע, מה שרשי הקדוש כותב שם בגמרא, מסכת מגילה בדף י"ב, שהפסוק כרצון, כרצון איש ואיש, אומר רשי הקדוש כרצון מרדכי והמן. כלומר, הם היו השרי המשקה במשתה, מרדכי עצמו היה ממונה על המשתה, המשקאות היו קשרים, הכל היה קשרים, כמו שכתוב בגמרא. צריך לבוא להבין טוב. אפילו הפרדה היו שם, היה משתה בית הנשים, והיה את המשתה של המן, שהיה חשברוש. כלומר, זה היה שתי סוגי משתה. צריך לבוא להבין, מה היה פה הבעיה כל כך, שבגלל זה מגיע להם כליה? צריך לבוא להבין. אלא, הבעיה, מה הם משיבים לו? מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. צריך לבוא להבין, מה זאת אומרת? אז מה קרה אם נהנו מסעודתו של אותו רשע? אכלו כמה סטייקים, אכלו כמה פרגיות, הכל היה כשר לכאורה. מה היה כל כך בעיה שם? אלא, אם נתבונן קצת מה שהיה שם באותו מקום, במשתה של אחשוורוש, נוכל להבין טוב מאוד מאוד מה בדיוק כל התהליך שפה קרה. הגמרא אומרת מסכת מגילה בדף י"ב, אמר רבא, מה פירוש ביום השביעי כטוב לב המלך ביין? יום השביעי, אומר רבא, יום השביעי זה שבת קודש. יום שישראל אוכלים ושותים ומתחילים בדברי תורה ובדברי תשבחות, אבל הגויים, שמה שנמצאים בתוך המשתה בשושן, הם מדברים דברי נבלה וזנות, השם ישמור לכם. דברי תפלות. הללו אומרים מדיות נאות, הללו אומרים פרסיות נאות, מדברים שם דברי נבלה, השם ישמור לכם. יושבים להם יהודים, שומעים את כל הדברי נבלה הזאת, לא מזיז להם אפילו. יתרה מכך, כתוב שגם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות. אומרת הגמרא, שתיהם לדבר עבירה נתכוונו, כלומר, מטרתם של אחשוורוש ובשתי היה מטרה אחת להחטיא את עם ישראל. ועוד צריך לבוא להבין, מה בכלל מטרת המשתה הזה? למה עושים משתה? מה קרה שאחשוורוש, כמו שאומרים בעצם אדם שהוא קמצן, לא יעשה סעודה, פתאום בא, מחליט לעשות סעודה לכל שרה ועבדה ולכל שושן, כל מי שרוצה, אוכל, כרצון איש ואיש, מה קרה שם? מה בדיוק המשתה הזה? על מה בדיוק חוגגים? לשמחה, מה זה עושה, כמו שאומר שלמה המלך? צריך לדעת מה שהגמרא מביאה במסכת מגילה בדף י"א עמוד ב'. אומרת הגמרא, בשנת שלוש למולכו, אמר רבא, מהי כשבת לאחר שנתיישבה דעתו? אמר, בלשצר חשב ותהה, ענה חשב נבלות עינה. כלומר, הוא הזכיר בעצם את כל הקודמים שלו שעשו חשבון על מה שנאמר בנביא. הנביא אומר, כמלות 70 שנה לבבל, אפקוד אתכם, מה הכוונה? כלומר, שיגמרו 70 שנה לגלות של בבל, הקדוש ברוך הוא יבוא ויגל אותנו מחדש. אז אומר אחשוורוש, הקודמים שלי בלשצר עשה חשבון ולא עלה לחשבונותה, אני עשיתי חשבון ואני יודע בדיוק שכבר נגמר להם 70 שנה. וכיוון שהם לא נגאלו, זה הלשון של הגמרא, כיוון דחזו, חזה, כלומר אחשוורוש ראה, דמלו 70 שנה ולא ייפרוק, כלומר שעם ישראל לא נגאלו, אמר אשתה ודאי תולו מפרקה. כלומר, אם עם ישראל לא נגאלו, כבר אין להם סיכוי להיגאל. ואם אין להם סיכוי להיגאל, כלומר שאני הרווחתי כעת נתינים חדשים, מה עושה אחשוורוש הרשע? פותח סעודה ומוציא את כלי המקדש. אשתא אפיק מנה דבי מקדשה והשתמש בהם. כלומר, אומר אחשוורוש הרשע, אם עם ישראל לא נגאלו, כי הנה עשיתי חשבון, כבר עברו 70 שנה לכל הדעות, ודאי שעם ישראל כנראה לא יגאלו, מה עשו? מוציא את כלי המקדש. יוצא מפה, מה סיבה של החגיגה? סיבה של החגיגה שעם ישראל לא נגלו. כלומר, זה הנבל והחינור, כל התשבחות שם, כל מה שקורה שם, עם ישראל לא נגלו, עושים תשבחות, עושים סעודה. פלא פלאות, יושבים להם עם ישראל בסעודת הודיה על כך שהם לא נגלו ונהנו מסעודתו של אותו רשע, האוכל עובר להם בגרון, זה פלא פלאות, איך יכול להיות דבר כזה? ומה? רואים את כל היקר שלהם נרמס, רואים את אחשוורוש עם בגדי כהונה כמו שהוא בא במדרש. רואים אותו אוכל בכלי המקדש, כל היקר שלהם נמאס, כל כך מחכים, מחכים כבר שיבוא וכבר יגלו אותנו ונחזור חזרה לארצנו, ייבנה בית המקדש, וחלקם כנראה היו גם כן בית המקדש, מרדכי היה בבית ראשון, והיה מהסנהדרין, סתם הם זוכרים קצת. ומה קורה? יושבים להם אותם יהודים ונהנים מסעודתו של אותו רשע, יש פה בעיה קשה מאוד מאוד. יש פה בעיה מהותית קשה מאוד מאוד. הבעיה הזאת היא אומרת, בן בנו של קרא הוא בעל הם. כלומר, הקרירות נכנסה בהם בכל תוקף ועוז. נכנס בהם קרירות. אמרתי פעם, שמהגמרה הזאת אני רואה, מהנביא הזה, רואה הוכחה מאוד פשוטה. הרבה אנשים מדברים, משיח מגיע,
אוטוטו, הנה, אז השם ברך, עוד שבועיים, בפורים יהיה התגלות, בניסן יהיה התגלות. אנחנו מאמינים, ודאי, מאמינים בכל יום שיבוא, בכל יום שיבוא. אבל, צריך לדעת דבר מאוד פשוט, שאנשים יודעים מתי התאריך של הגאולה, זה לא עזר להם שום דבר. הוכחה פשוטה מעם ישראל שהיו אחרי בית ראשון, שהיו בעצם שם בשושן, הם ידעו, הרי הנביא אמר להם, שבעוד 70 שנה אני גואל אתכם. עוד 70 שנה חוזרים חזרה. כלומר, עושים להפסקה קצרה 70 שנה, חוזרים חזרה לארצנו. מה קרה? האם הדבר הזה עזר להם שהם יודעים שבעוד 70 שנה הם נגאלים? לא, ממש לא. הם נפלו לכל השעות התחתיות, נשאו נשים נוכריות, כמו שכתוב בספר עזרא, ונפלו לכל המקומות הכי גרועים, למרות שהם יודעים שהם יתאים להיגאל. זה לא יעזור שום דבר. בא אחד מהיהודים, אחד מהאברכים, כתוב בכולל, התחיל לדבר, שאמרו שעוד שבועיים יהיה משיח תתקנו, הלוואי, אנחנו מאמינים ורוצים מאוד מאוד מאוד. אמרתי, תגיד לי ידידי היקר, האם הדבר הזה עזר לך משהו? אתה השתנית? אתה התחלת במקום לעשות שעה התבודדות שעתיים כעת? אתה התחלת כעת להוסיף עוד שעה בלימוד תורה? אתה כעת התחלת לקום חצות לילה ולעבוד את השם בך יותר? האם הדבר הזה עזר לך? או שאתה סתם עניין שמדבר ומדבר ומדבר? אין בזה שום עניין, כי הדבר הזה לפעמים גורם לאנשים התרחקות, מדברים, יבוא עוד שבועיים, ואז בסופו של דבר, אם הקדוש ברוך הוא יחליט, הלוואי, זה זמן מסוגל לגאולה, אנחנו מאמינים בכל יום שיבוא. אז מה יקרה? זה גורם לאנשים התחלשות, לכן, צריך לדעת דבר מאוד מאוד פשוט, התרי"ג מצוות לא משתנים, התורה לא משתנית, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו תמיד, התורה הקדושה, כי השם בך ציווה אותנו לקיים תרי"ג מצוות תמיד, כשמשיח יבוא, וגם כשמשיח עדיין לא הגיע. אנחנו צריכים לקיים את התורה הקדושה, בלי, אנחנו אומרים, מצבי רוח, עוד מעט משיח מגיע, עוד מעט זה, צריכים, מאמינים, כל יום אנחנו מאמינים שהוא יבוא, יש לנו ציפייה לגאולה, כל יום בוכים לקדוש ברוך הוא, בצמח דוד עבדך, מהרת תצמיח, וקרנות עמו משועתך, כי משועתך קיווינו וציפינו כל יום, בוכים לקדוש ברוך הוא, מחכים, מתי ישועה, מתי תתגלה אלינו, ותחז עיני עינינו, ושובך לציון ורחמים, מתחננים ובוכים, אין שום ספק בדבר הזה, אבל הדיבורים שמדברים על זה, דווקא רבנו הקדוש אמר פעם, שידברו על משיח, דווקא אז הוא לא יגיע. לכן, הוכחה מפורשת כמו שאנחנו רואים, הם ידעו מתי הגאולה שלהם תהיה, לא עזר להם שום דבר. נמשיך הלאה. בכל אופן, מה שאנחנו רואים, עם ישראל יושבים להם בסעודה של אותו רשע, ונהנים להם, נהנים מכל היקר שנרמס להם. מדברים דברי נבלה וזנות, השם ישמור ורחם, ועושים שם חגיגות על כך שהם לא יגאלו יותר, ונהנו מסעודתו של אותו רשע, זה מה שאומרים תלמידים של רבי שמעון בר יוחאי, לכן חף שלום הגיע עליהם כליה. וזה מה שכתוב, המדרש כותב, מדרש תהילים כתוב, על הפסוק פנה אל תפילת ההרר, זו דורו של מרדכי ואסתר שהיו כמתים במעשיהם, כלומר היו כמו מתים במעשיהם, זה הכוונה. וזה הנקודה פה, הנקודה בעצם, עם ישראל קיימו את התורה הקדושה מהשפה ולחוצה, אשר קרחה בדרך, בן בנו של קראו, בא עליהם, זה מה שאומר התח, זה מה שאמר מרדכי להתח, אומר מרדכי להתח, לך תגיד לה, שהגיע עלינו פה הקרירות הנוראה ביותר. האם רשב"י דוחה את תשובת התלמידים? אומר להם רשב"י, אם ככה יש לי שאלה, אתם אומרים שבעצם הסיבה היא בגלל שנהנו מסודותו של אותו רשע. אוקיי, אני מקבל. אז אם ככה, למה השם ברך רצה לחלות את כל היהודים שבכל העולם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים מנער והזקן תף את השם יום אחד חף שלום? למה? אם ככה, של שושן, שאלו שנהנו מסודותו של אותו רשע, יהרגו, שבכל העולם כל העל יהרגו. ככה שואל מיד רשב"י, תלמידיו, אם אתם אומרים שזאת הסיבה, העיקרית, אז למה דווקא בשושן? אז באמת התלמידים שואלים את רשב"י, נו, באמת רבנו, תגיד לנו אתה, אמור אתה, מה באמת הסיבה? אמר להם, משיב להם רשב"י, מפני שהשתחוו לצלם. כלומר, איזה צלם? כידוע, הצלם שעשה נבוכדנצר הרשע בבקעת בית דורה, ששם באו כל עם ישראל כולם, וכל העולם בעצם, כל מי שהיה שם, כל הנתינים של נבוכדנצר, לראות איך שכולם משתחווים לצלם שעשה נבוכדנצר, וחוץ מחנניה, מישאל ועזריה, שהם היחידים שלא השתחוו לצלם, אז אומרים, התלמידים של רשב"י, אומר להם תלמידים, בגלל שהשתחוו לצלם. אז אם ככה שואלים התלמידים, וכי משוא פנים יש בדבר? כלומר, למה אם ככה שהם לא חילה אותם? אם הם עבדו עבודה זרה, חשלום מגיע להם כליה. אמר להם, נשיב להם רשב"י, הם לא עשו אלא לפנים, הקדוש ברוך הוא לא עשה עמהם אלא לפנים. מה הפירוש בזה? נסביר. למה עם ישראל נזלו מהגזרה? אומר לנו, הם לא עשו באמת עבודה זרה. הם עשו את זה רק בכאילו. באמת שהשתחוו, ליבם היה לשמיים. ידוע, לפי ההלכה, אדם שמשתחווה וליבו לשמיים, אין לזה איסור מדין עבודה זרה, זה רק מראית העין, נראה כאילו אדם משתחווה לעבודה זרה. מדין עבודה זרה ממש, זה כאשר אדם לא מחשיב אותו ולא אומר לו, אלי, אתה, הוא מתכוון להשתחוות לקדוש ברוך הוא, זה רק משום הנראות זה לא טוב. והתשובה היא, הם באמת לא האמינו לפסל, הם האמינו בקדוש ברוך הוא. אבל מה?
הכל היה בעצם, הם פחדו מנבוכדנצר הרשע שירוג אותם, לכן לא הגיע להם כליה. כלומר, זה סמל של קרירות. הקרירות היא בעצם שגורמת להם ליהנות מסודותו של אותו רשע, והיא גם כן מביאה אותם להשתחוות לצלם שלו מתוך אמונה. אם כולם היו מאמינים, והיה בוער בהם אש השם, וידעו שמזמן שמד אפילו הערכתה למסנה, כלומר אפילו על נעל, צריך לבוא למסור נפש, ודאי וודאי, אם כולם היו מסרים את נפשם, כמו חנניה מישאל ועזריה, לכולם היה נעשה נס. והיה קידוש השם עצום שאין כמוהו. אבל, לכאורה, כאשר בעצם הכל בא מתוך קרירות, זה בעצם שעשה להם בכאילו, ומה שאומר להם רבי שמעון בר יוחאי, הם עשו לפנים, אף הקדוש ברוך הוא עשה איתם לפנים. כלומר, בעצם, מה שקרה בסופו של דבר, כל המהלך של, החשברוש והאמן, הכל זה היה רק מפחיד. זה לא היה באמת. זה רק להפחיד אותם, כמו שכתוב, ארורה זרש אשת מפחידי. אמן רק הפחיד אותנו. לא נפל שערה של יהודי. באמת בפועל אף אחד לא נהרג, ואף אחד לא קרה לו שום נזק ושום דבר. אלא מה? כל זה היה כדי לבוא ולהפחיד אותם, לעשות להם בכאילו. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עובדים איתי בכאילו, אתם עושים את הכל בכאילו, כלומר, אתם כאילו מקיימים את המצוות, אבל אנחנו אומרים, כמצוות אנשים מלומדה ובקרירות, בכל דבר, הם מחפשים סיבה, פה מותר להשתחוות לאמן, לצלם שלו, של אמן, הרי ידוע שהיה לאמן צלם, כל אחד אומר, לא, ליבי לשמיים. הכל בעצם, לצורך העניין, זה לא עובדים את הקדוש ברוך הוא באמת, זה בנדמה לי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם עשיתם לפנים, גם אני אעשה איתם לפנים. וזה הרמז הגדול בעצם מה שאנחנו צריכים להתבונן. אמן הרשע, בעצם הוא הנכד של המלאק שבא להכניס לנו קרירות בתוך הלב. זה נקרא אשר קרחה בדרך. הרצון האמיתי, להיות יהודי, זה בעצם הבהרה של היהודי, שהוא בעצם, הוא מוסר את עצמו על כל דבר קטן, כל דבר חשוב לו, כל נקודה חשובה לו. זה נקרא שעם ישראל קיימו וקיבלו עליהם, לאחר מכן הם הבינו את הטעות שהם עשו, קיימו וקיבלו על היהודים. בעצם אנחנו מתחזקים כעת להבהיר את הלבבות שלנו לקדוש ברוך הוא. יש דיבור שרבנו הקדוש, הוא בא את זה בשתפחות הנפש בהנהגות, שרבנו תמיד היה אומר וחוזר, זה מה שכתוב. ולפעמים היינו שומעים מפיו הקדוש, בפירוש שאמר בלשון השתוקקות וכיסופים, איך זוכים להיות יהודי. מה פירוש איך זוכים להיות יהודי? כלומר, איך אדם זוכה בעצם להיות יהודי, כל המגילה שהתבונן, יראה שהכל נראה מלשון היהודים, היהודים, היהודים. יהודים זה מעלה הרבה יותר, זה בעצם איך זוכים להיות יהודי. וזה מה שצריך, וזה הסוד של מחיית המלאק. מחיית המלאק, דבר ראשון מה שאנחנו צריכים לדעת, זה למחות את הקרירות מתוך ליבנו. כלומר, שאדם עושה את הכל כמצוות אנשים מלומדה, יכול להיות שהוא מתפלל שלוש תפיות ביום, יכול גם להיות שהוא לומד בכולל, אבל הוא קשור לכל ענייני העולם הזה, כל תאוות העולם הזה. הוא בעצם הכל עושה, איך אומרים, לפי הספר. אבל לא באמת, באמת, עם בהרה לקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לעשות את רצונו של השם בדבר. הכל כדי לצאת ידי חובה, זה נקרא לעבוד את השם בדבר כמצוות אנשים מלומדה, זה יכול להיות גם כן, בא מכוח המלאק. המלאק זה אשר קריחה בדרך, אדם יש לו קרירות בעבודת השם בדבר. אין לו חמימות, אין לו את הבהרה, איך אני עושה רצון השם בדבר, איך אני מקיים את רצון השם בדבר, איך אני מתחזק בתורה, איך אני מתחזק במצוות, איך אני עושה עוד תורה, עוד עבודת השם בדבר. זה בעצם המחייה של המלאק. המחייה של המלאק זה בעצם קרירות הזאת שבאה לקרר אצלנו כל חלקה טובה. וזה הסיבה באמת שפורים הוא כל כך סמל לכל הדורות כולם. כי האם כל חטאת בכל הדורות זה בעצם הקרירות. זה בעצם האם כל חטאת בא הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שאתם תכניעו את המלאק, בעצם אני רוצה שתכניעו אותו לדורות, זה לא בעצם פעם אחת מכניעים אותו, לכל הדעת, כל הזמן. ולכן פורים, כמו שרבנו כותב, קדוש ברוך הוא כותב, זה התחלה לכל ההתחלות. וזה בעצם, זה העניין של זכירת המלאק, וזה העניין של מחיית המלאק, וזה העניין. עוד דבר, כמו שאנחנו יודעים, מיד, מתי הגיע אלינו המלאק, כמו שכתוב פרשת בשלח, עם ישראל שואלים שאלה, היש השם בקרבנו עם עין. צריך לבוא להתבונן קצת, מה קורה שם? היש השם בקרבנו עם עין? מיד ויבוא המלאק. מה הסיפור שם? עם ישראל יוצאים ממצרים. כשברוך הוא קרא להם את הים. יוצאים ניסים ונפלאות. אין סוף ניסים, אין סוף נפלאות. רואים ענני הכבוד, יורד להם מן, יורד להם, אי אפשר להבין כמה ניסים. שואלים את עצמם, האם השם נמצא איתנו? היש השם בקרבנו עם עין? פלא פלאות. איך אפשר בכלל לשאול שאלה כזאת? וזה השורש של המלאק. כתוב במדרש, המדרש מביא במלכות שמעוני, בראשית, הוא כותב, מניין להמן מן התורה. איפה? המן מן התורה מניין? אומר לו, המן מן התורה מניין? אמין העץ. מה זה אמין העץ? כשהיה בריב מור אבי מסביר תמיד, אמין העץ בעצם זה, בא לרמז על רמז של אדם הראשון. ידוע שגם אצל אדם הראשון היה את העניין הזה, של בכל זה, שבעצם שהוא אומר, האישה שנתת עמדי.
וזה גם כן היה יסוד אצל המן הרשע. בעצם המין העץ, הוא גם כן היה בו את העניין של הכפיות טובה. והדבר הזה גם כן צריך לבוא. יש השם בקרבנו עם עין, השם נמצא איתי, ודאי שהשם נמבח נמצא איתך. השם נמבח נמצא עם כל יהודי. זה בעצם מה שגורם לבן אדם את הקרירות. מה גורם לבן אדם את הקרירות? שהוא חושב, אולי השם לא איתי. זה מה שגורם לו את הדבר. שאדם בעצם הוא בוער לקדוש ברוך הוא, יודע שהשם נמבח איתו כל שנייה וכל רגע. זה רק על ידי התחדשות. כי זה מה שהשורש של המן הרשע, זה הקרירות. בעצם משהו מכניס, וכל זה איננו שווה לי, לא שווה לי שום דבר. אם אני לא הולך לי הכל, והכל לא מסתדר לי כמו שצריך, לפי הספר, לפי הטכניות, זה, כל זה איננו שווה לי. זה היסוד של המן הרשע. המן הרשע, רוב בניו, מה זה רוב בניו? היה לו 208 בנים, כל כך הרבה. 208 בנים היה לו, רוב בניו. היה לו כבוד, יקר, כל זה איננו שווה לי, שראש המרדכי היהודי לא משתחווה אליו. זה בעצם היסוד שצריך לבוא ולהכניע את זה. זה דבר הראשון בעצם, היסוד של, המן הרשע, צריך לבוא להכניע. זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים להכניע. דבר שני, אנחנו צריכים להתבונן, דבר נפלא מאוד מאוד, מה היסוד של המלאק? אחרי שבוע שעבר כבר הזכרנו את העניין הזה, הזכרנו את העניין שהמן הרשע בא ואמר לשון הרע על עם ישראל, לכד ידע בשנה בשעה על עם ישראל, כמו שבעצם ידוע על המן הרשע, כמו שהגמרא מביאה במסכת מגילה בדף י"ג, אמר עליהם ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. כתוב בספרים הקדושים שהמלאק, מה זה הקרירות שהוא גורם? אמרנו קודם כל קרירות בעבודת השם, הקרירות שהוא גורם לנו זה קרירות לכבות את האש האהבה שיוקדת בין יהודי ליהודי. זה אשר קרחה בדרך, ככה אומר המאור ושמש, תלמידו של רבי אלימלך מליז'נסק, נקרא לכם את לשונו בצורה נפלאה, הוא מסביר את זה, מה זה אשר קרחה בדרך, כמה צריך להתחזק בדבר הזה. הוא אומר, ידוע מפי סופרים ומפי ספרים, דעיקר הוא שיהיה אחדות בישראל, והוא רגל אחד שכל התורה כולה נסמך עליו, כל התורה עומדת על זה. כידוע בגמרא, כבי הלל, עם אותו הגר, עיין שם, הוא פסוק מלאו. גם חלילה, כשישראל עובדי עבודה זרה, אם יש שלום ביניהם, אז אין סום שטן יכול עליהם, כמו שידוע. ולהיפוך, חלילה בביטול מצווה זו, על ידי שנאת חינם, נחרב בית שני. אומר לנו, הרב מאור ושמש, וזהו קליפת המלאק, על פי מה שנאמר על המלאק, אשר קרחה בדרך. מה זה אשר קרחה בדרך? היינו לשון קרירות שחיבה אש אהבתם. וקירר אותה, שהיו מתחילה בחמימות והתלהבות, לאוף זה את זה, והמלאק הביאם לידי קרירות וצינן את אהבתם מלאוף אחד את חבור. כלומר, שאנחנו עכשיו אומרים, בונו של עולם, הצילייני מקליפת המן המלאק, תציל אותי מהקרירות. תציל אותי מהקרירות שאני בעצם יראה את חבר שלי בקרירות, ואני לא אהיה בחמימות כל אחד. כן, אחי היקר, איך אני יכול לעזור לך? מה אפשר לעשות לך? כן, כל דבר ודבר, זה בעצם הקרירות, מה שהכניס לנו. היהודי צריך להיות חמים אחד לשני. זה מה שהוא הכניס. עיקר עניינו של המלאק זה בעצם לבוא לקרר את אש האהבה שיש בינינו, בינינו לעם ישראל, בינינו לקדוש ברוך הוא. מסביר הסבר נפלא, מאור ושמש. אומרים, תמחה את זכר המלאק. אומר, מה הגימטריה של המלאק? גימטריה של המלאק, 240. כמה זה גימטריה זכר? זכר, גימטריה 227. אם אתה מוחה את הזכר מתוך המלאק, אתה מוריד 227 מתוך 240, כמה זה יוצא? 13. כלומר, תמחה את זכר המלאק, תמחה את הזכר מתוך המלאק ותשאיר בצלך את האהבה. אהבה בין עם ישראל כולם, בעצם רפידים, זה פירוד לבבות. זה בעצם היה, משון בעצם פירוד לבבות. לכן, המלאק, הוא בעצם רוצה לבוא לקרר אותנו, לבוא לקרר את אש אהבתנו אחד עם השני, ואנחנו צריכים לבוא ולהכניע אותו. אדרבה, להתחזק באהבת ישראל, להתחזק בעצם בקירוב, כי בעצם זה הקטרוג הגדול שלו, שאמר עלינו, יש נועם אחד מפוזר ומפורד. אנחנו לא מפוזרים, אנחנו לא מפורדים, אנחנו ביחד כל אחד ואחד מעם ישראל. כל אחד ואחד מעם ישראל בעצם אחד. להתחזק בייחוד, בעניין של אהבת ישראל, בעניין של קירוב לבבות, כמה שיותר. זה הכנעת של אמן המלאק. אדם אומר, הצילן מקליפת אמן המלאק. מה זה אמן המלאק הזה? מי זה? אמן המלאק שמכניס לנו קרירות בתוך הלב, מכניס לנו קרירות בתפילה, מכניס לנו קרירות בעבודת השם יתברך, מכניס לנו קרירות בכל דבר. אנחנו יכולים לראות כל מיני דברים, וזה עובר לידינו ככה, בלי להתרגש ובלי להתעורר. אנחנו צריכים להכניס בינינו תבערה לקדוש ברוך הוא. וכמו שאנחנו אומרים, להכניס גם כן תבערה בינינו, אחד לשני, אהבה אחד לשני, קירוב כמה שיותר, לדאוג לשני, לדאוג לזולת. זה היסוד של מחיית המלאק. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה להכניע את המלאק באמת, ולזכות בעזרת השם יתברך לגאולה שלמה בקרוב ממש, שממהרה מלכות השם תמלוך, וקיית על כס ים, מלחמה על אדוני בעמלק מדור דור. הקדוש ברוך הוא בעצם עושה מלחמה, המלחמה הזאת בעצם כנגד הקרירות הזאת, כנגד הקרירות בין עם ישראל, ועל ידי זה יבוא משיח צדקנו בקרוב ממש, אמן, כן יהיה רצון, חזקים וברוכים תהיו.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בסייעתא דשמיא, במסגרת השיעורים שלנו של הלכות ברכות, נמשיך לראות השם יתברך, בהלכות ברכות הגענו לסימן קופה ין דלת. מרן בסימן קופה ין דלת מסביר לנו את הדין של ברכה על משקים בתוך הסעודה. אם צריך לברך על משקה בתוך הסעודה. הרשב"א מביא לגבי ברכת היין בתוך הסעודה, למה צריך בכלל לברך על יין בתוך הסעודה, כמו שהסברנו בתחילת הסימן. מסביר לנו הרשב"א בשם רש"י הקדוש, שיין ידוע שהוא בא בכמה מקומות, וברכים עליו מתוך חשיבותו, למרות שלא צריכים לשתות אותו. למשל דוגמה, אין לנו צורך לשתות יין. אם אני רוצה לעשות קידוש, אני צריך לשתות יין. אין לי צורך לשתות יין, אני רוצה לעשות הבדלה, אני צריך לשתות יין. כלומר, זה נקרא מחמת חשיבותו, לכן רש"י מסביר שמברכים על היין בתוך הסעודה. יוצא מפה, שכאשר זה בעצם דבר שהוא לא חשוב, משקה רגיל, אז אם ככה, בעצם לא צריך לברך עליו בתוך הסעודה. כל דבר בעצם, מים שאדם שותה בתוך הסעודה, אין צורך בברכה. תקרא, ואכן באמת כך כתבו הראשונים, רש"י, רבנו תם, וגדולי רבותינו הצרפתים, והרשב"א וכו', שאכן בעצם אדם אין לו חובה, אין לו צורך לשתות לברך על המשקה בתוך הסעודה. מאידך, יש ראשונים שמסברים שכן צריך לברך על היין בתוך הסעודה, כמו שכתוב בגמרא, אבל מה הסיבה? לא כמו שאמרנו, משום שהיין הוא חשוב, אלא משום שהיין הוא משקה, והמשקה לא נפטר על ידי האוכל. כלומר, שבירכתי ברכת המוציא לחם מן הארץ, אז פטרתי את כל המאכלים, ולא פטרתי את המשקה שזה יין. ואם ככה, יוצא לפי זה, ככה פוסק הרעבד ועוד ראשונים, שלא רק על יין צריך לברך בתוך הסעודה, אלא על כל משקה צריך לברך הסעודה. בתוך הסעודה אדם שותה מים, אדם שותה קוסטה, וכן זה הדרך, צריך לברך את זה בתוך הסעודה. זה שיטת השאר הראשונים, הרעבד, האגור, שמור זרוע וכו'. אז בכל אופן, האם באמת צריך לברך להלכה, כמו שאנחנו יודעים, לא מברכים על משקה בתוך הסעודה. אבל, מרן השולחן ערוך, מכיוון שיש לנו ראשונים שפוסקים שאדם צריך לברך על המשקה בתוך הסעודה, אומר לנו מרן בבית יוסף, שאדם יברך על משקה לפני הסעודה, והתכוון בדעתו לפתור את המשקה שבתוך הסעודה. כלומר, ייקח קצת מים, יברך עליו, והתכוון לפתור את המשקים שבתוך הסעודה, ובכך הוא יצא מהמחלוקת. מתי אדם יברך על המשקה הזה? האם יברך על זה קודם על הנטילה, או גם אפילו אחרי הנטילה? אז כותב הבית יוסף, שלפי דעתו של הראש, אדם לא יברך בין הנטילה לברכת המוציא, כיוון שזה נקרא הפסק, אלא אדם יברך בדווקא קודם הנטילה. כלומר, לפני שאדם נוטל את הידיים, אז אדם יברך על המשקה ויכוון לפתור את המשקה שבתוך הסעודה. האם אדם שהוא לא צמא, אדם עכשיו, כמו שאמרנו, אדם רוצה לשתות מים, כדי לפתור את המים שבתוך הסעודה, בתוך הסעודה כנראה שהוא יהיה צמא, ועכשיו עדיין הוא לא צמא, האם הוא בכל זאת יברך? כותב הבן איש חי, בפרשת בהר בחוקותיי בעוד ג' שדווקא יברך על המים דווקא אם הוא צמא, אבל אם הוא לא צמא הוא לא יכול לברך על המשקה קודם הסעודה, גם שהמטרה שלך היא לפתור את המשקה שבתוך הסעודה, לא תוכל לפתור את המשקה שבתוך הסעודה. כלומר, וכך הוא לא יוכל לברך. מה יעשה? או שיברך על משקה מתוק ובכך יש לו הנעת אחך, או שיקח איזה חתיכת סוכר ויברך על הסוכר ובכך יפתור את המשקה, ואז בעצם יוכל לברך. וכמו שהזכרנו גם כן, כמובן שלא יברך בנטילה למוציא, שדווקא יברך קודם הנטילה. אדם שהוא שותה כמו שהזכרנו משקה, אז לא מברכים עליו בסעודה, זה ההלכה. אבל מה היה הדין בקפה ותה? קפה ותה, יש מפרשים שאומרים שזה יותר חמור מאשר מים. אמנם על מים, כמו שהזכרנו, רוב הראשונים פוסקו להלכה, שלא מברכים. אבל החיי אדם ועוד כמה ספרים, קף החיים מביא בשם בבתי כהונה, כן? אז הדין הוא בעצם שהם סוברים שכן צריך לברך על המשקה, על הקפה והתה בתוך הסעודה. מה הסיבה? כיוון שהקפה והתה זה לא בא לצורך שתייה, אלא זה בא כדי להקל את המזון. בדרך כלל אדם כבד עליו האוכל, אז הוא שותה קצת תה כדי להוריד את האוכל, כדי להקל את המזון וכדומה. לכן כותבים אותם מפרשים שצריך לברך על המשקה הזה, על התה, בתוך הסעודה. אז בעצם, כמובן שאנחנו לא מברכים, משנה ברורה מביא בסעיף קטן למתת, שזה לא מוכרח שזה בא להקל, לכן המשנה ברורה כותב שאדם משום הספק יברך על חטאת חד סוכר כדי לפתור את המשקה והתה, את הקפה והתה, וכך באמת הם אחרת האחרונים, מרן הרב עובדיה, הקוט יוסף, הלכה ברורה,
כל הפוסקים להנחה שגם על קפה ותה לא יברכו בתוך הסעודה. אז צריך לדעת שעל קפה ותה יש יותר סבירות לברך מאשר על מים. כי הקפה ותה, כמו שאמרנו, ישנם חלק מהמפרשים סוברים, שזה בא להקל, לכן טוב יותר, שאדם בעצם יפתור את זה על ידי חתיכת סוכר. האם מברכים על משקאות חריפים בתוך הסעודה? אדם רוצה לשתות ויסקי או לשתות ערק, רבינו הקדוש אמר לנו שאנחנו לא נשתה. שוב, אדם שכן נוהג לשתות, האם אדם מברך על משקאות חריפים בתוך הסעודה? אז בזה יש עוד יותר מחלוקת. לדעת הלבוש, הלבוש כותב בסימן קופה נזיין סעיף ב' שצריך לברך על השייחר ששותים בתוך הסעודה. למה? כיוון שהוא לא כמו שאר משקים שבאים מחמת הסעודה, והסכימו אותו הרבה מפרשים על לחם חמודות, השיעור הכנסת הגדולה, העולה תמיד, התז ואלי הרבה, כלומר משקאות חריפים לפי דעתם זה יותר חמור אפילו מקפה ותה, וצריך לברך עליהם. על ההלכה, הבן ישחי כותב שקשה מאוד מאוד לעמוד על כוונה של השוטה, האם כוונתו לגרור תאוות המאכל, או בעצם כוונתו מחמת העיכול, בעצם לכן הוא אומר שיש לנו ספק ברכות להקל, ולכן גם אין לברך על השייחר, כלומר על משקאות חריפים בתוך הסעודה, וכך פסקו הרבה אחרונים. למעשה כזה דבר, למעשה המשנה ברורה כותב שראוי לפתור את זה על ידי שיברך לפני הסעודה, גם כן כף החיים כותב כמו שזה במחלוקת, ראוי לפתור את זה על משהו אחר בתוך הסעודה, לברך על סוכר וכדומה, כך פוסק מרן הרב עובדיה, לברך על משהו אחר. כאשר אדם שותה משקאות חריפים בסוף הסעודה, זאת אומרת, כבר הוא סיים את הסעודה מבחינתו, הוא כבר לא אוכל יותר לחם, המשקה הזה כעת בא להקל את המזון ודאי, הוא כבר כעת, הוא סיים עם הסעודה. אז בזה הדין הוא שיותר צריך לברך עליו, כך כותב הוא המגן אברהם, חיי אדם, משנה ברורה, והרב דוד יוסף בהלכה ברורה, כך פוסק בסעיף י' ז' עמוד קוף רף א', שצריך לברך על משקה חריף, כאשר זה בסוף הסעודה. שוב פעם, בתוך הסעודה, כמו שאנחנו אומרים, מחמת ספק ברכות לא יברך, וטוב שיפתור את זה על ידי סוכר. כאשר אדם סיים את הסעודה, אפילו שהוא לפני ברכת המזון, אם הוא רוצה לשתות משקה חריף, ערק, וויסקי וכדומה, שכן יברך על זה. כי פה בעצם כבר ודאי, המטרה שלו זה כדי להעביר את המאכל, או להעביר את הטעם וכדומה, אז הדין הוא שבזה הוא צריך לברך. האם שאדם אוכל פת הבא בכסנין, עוגה וכדומה, והוא גם כן שותה, האם זה פותר לו את המשקה? אז כתוב ביביע עומר, שאדם שהוא קבע את סעודתו על פת הבא בכסנין, בכזה מקרה זה פותר את המשקה. אבל אם הוא לא קבע את סעודתו, הוא רק שתה את המשקה, רק כך קצת, סליחה, הוא רק אכל קצת עוגה, בכזה מקרה הוא כן יצטרך לברך על המשקין. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.